פה יש עוד גמרא שלמדתם עם רב בידה, ואני חזרתי על זה איתכם בכיתה הראשונה כשחזרתי מהמחלה שלי. באו מיני מרב נחמן בר יצחק, שאלו ממנו מרב נחמן בר יצחק, המשכיר בית לחברו ב14. אם אדם השכיר, rented out, את הבית לחברו השוכר, the tenant, שוכר ומשכיר, צריכים לדעת מזה, ב14, התחיל י"ד ניסן, הוא שכר את זה ב14. I'm assuming שזה כבר עדיין, שזה עדיין בלילה, אבל הגמרא שואלת על מי לבדוק. מי צריך לבדוק את הבית? והגמרא נותנת שתי אפשרויות. על המשכיר לבדוק, דחמירה דידהו. זה על המשכיר, on the landlord. הוא צריך לבדוק, כי החמירה, החמץ, דידהו, זה שלו. כל החמץ שבבית, הוא הביא את החמץ, ולכן הוא צריך לבדוק. או, that's one possibility, או אפשרות שנייה, דילמה, אולי, על השוכר לבדוק. אולי השוכר, the tenant, צריך לבדוק, דאס דאיסורה ברשותי קאי. כי האיסור, meaning החמץ, שזה יהיה אסור in another 24 hours, or less than that, ברשות שלו, קאי, זה עומד בפרופרטי שלו, כי הוא הרי סוחר, he's in charge of it. So הגמרא רצתה לענות מהלכה אחרת. תשמע, המשכיר בית לחברו, על הסוחר לעשות לו מזוזה. בהלכות מזוזה זה ברור, כתוב את זה בברייתא, זה מאוד ברור שהסוחר, the tenant, מי שגר שם, צריך לשים מזוזה. ואולי, חושבת הגמרא, אולי גם כן בבדיקת חמץ. הסוחר, הטננט, צריך לעשות מזוזה. אומרת הגמרא, wait a second. Hatam, sham, whenever we talk about something that's not our direct topic, we call it sham, hatam. Hatam ze mezuzah. Behilchot mezuzah, amar Rav Misharshia, mezuzah chovat hadarhi. Shama, mi shegar babayit, mi shedar babayit. Dar and gar both mean the same thing. Mi shenimtza vegar sham babayit, הוא צריך לבדוק, זה ההלכה של מזוזה. מזוזה זה חובת הדר, as we said, שזה שומר על האדם שהוא בבית, ולכן הוא צריך לבדוק. Where did we see this? נדמה לי שרש"י נותן שתי סיבות מדוע זה חובת הדר. א', מפני שהיא משמרתו, מפני שהמזוזה שומרת עליו, וגם כתוב בפסוק, ביתך, על מזוזות ביתך ובשעריך, ביעתך, מי שבא ונכנס ויוצא מהבית, מי שבא לבית, whoever comes in and out, הוא צריך לבדוק. אחד משתי סיבות. אבל הכה, אומר רש"י, בדיקה חמץ דרבנן, אבל אולי בדיקת חמץ יש בו סיבה אחרת, ולכן אולי ההלכה היא שונה. הכה בדיקת חמץ זה רק דרבנן, זה לא מצווה דאורייתא, like מזוזה. And he explains, as we learned later, משום דבל יראה בל ימצא, סגי בביטול, הוא יכול רק לבטל את החמץ, which we saw already on the next daf. ולכן, ורבנן הוא דעה צריך בדיקה, הרבנים באו ואמרו שהוא צריך לבדוק, so, והשתא כי הגבנה מבעילן טורח זה על מי מוטל. Who does this difficulty, הטרחה הזה, על מי זה נופל אם זה רק דין רבנן, זה לא דין דאורייתא. אז אומר רש"י, מה רש"י מסביר את הגמרא, זה רק במזוזה שזה חובת הדר, או בגלל שזה שומר עליו, או בגלל שהפסוק אומר, ביתך, הכה, אבל פה, meaning, בחמץ, בדיקת חמץ, that is, מה ההלכה, מי צריך לבדוק, הסוחר או המשכיר? אמר להם רב נחמן בר יצחק, הוא ענה, he's the one who was asked, והוא האיש הרב שעונה, תנינה, למדנו בברייתא.
המשכיר בית לחברו, it depends, זה תלוי. אם עד שלא מסר לו המפתחות חל 14, אם 14 כבר התחיל לפני שהוא נתן את המפתחות, זאת אומרת ש14 בניסן כבר התחיל, ולמי יש את המפתחות? המשכיר יש לו את המפתחות. אז על המשכיר לבדוק. ואם מי שמסר לו המפתחות חל 14, אם אחרי שמסר שהוא נתן את המפתחות, אז התחיל, חל means התחיל, אז התחיל 14, אז על השוכר לבדוק. זה תלוי מתי הוא מסר את המפתח. אם הוא מסר את המפתח לפני 14, השוכר צריך לבדוק. אם הוא מסר את המפתח אחרי שהתחיל 14, אז המשכיר צריך לבדוק. והשאלה היא מדוע. יש לנו מחלוקת רש"י ותוספות. רש"י אומר שמסירת המפתח הוא קניין השכירות. הוא קונה את המקום, הוא קונה, he acquires את המקום לשכור אותה, the tenant מקבל את זה לשכירות על ידי מסירת המפתח. That's the acquisition, זה הקניין, קבלת המפתח. ולכן, כיוון שהוא קנה את זה לפני 14 עם מסירת המפתח, אז השוכר צריך לבדוק. אבל אם הוא עוד לא קנה את זה כשנכנס י"ד, כשהתחיל י"ד, אז זה לא שייך לשוכר, זה שייך למשכיר. אז לפי רש"י הכל תלוי במסירת המפתח, בגלל שהקניין קרה לפני י"ד, אז זה של השוכר. It's like buying it, although it's an acquisition for renting, but it's still like buying it, ולכן השוכר הוא האיש שיש לו את הדירה, כי הוא קנה את זה במסירת המפתח. תוספות שואל, what are you talking about? ואין נראה לרי. כתוב, אומר רי, הרבנו יצחק, שהם אחד מהרבנים של תוספות, והוא אומר, כתוב בגמרא שיש הרבה קניינים, ואפשר לקנות קרקע, which is like an apartment or a piece of land, בכסף, או בשטר, או בחזקה. We didn't really talk about חזקה. אפשר לקנות את זה בכסף. אפשר לקנות את זה בשטר, שזה contract. אבל לא אמרינן מהני מסירת מפתח. אומר הרי, מסירת מפתח זה לא קניין. Where'd you get that from, Rashi? אין קניין כזה של מסירת מפתח. So what does the handing over of the keys do? ומפרש רי, תהכה מסר לו המפתח ולא החזיק. ומי שיש בידו מפתח כשחל י"ד, חייב לבדוק. Why? למה למי שיש לו את המפתח כשמתחיל י"ד צריך לבדוק? אותו שאין בידו מפתח, איך ייכנס? How is the other guy going to get in? If he doesn't have the keys, he can't get in. So אם הוא מסר את המפתח לפני י"ד, אז השוכר can get in. So הוא צריך לבדוק. כך מסביר הרי. If I have access, אז אני חייב לבדוק. אבל אם המשכיר לא מסר את המפתח כשהתחיל י"ד, עד אחרי שהתחיל י"ד, אז למי יש לו את היכולת לבדוק? מי יכול להיכנס? המשכיר. So המשכיר צריך לבדוק. זה מסירת המפתח.